במשך יותר מ-60 שנה, בדיוק באותה שיטת עבודה, עיפרון ומחק, הפך המאייר ג'קי, יהושע ג'קסון, את מדור הציור השבועי לילד לחלק בלתי נפרד בכל בית כמעט בישראל. מה אתה מצייר קודם, את הציור או את הנעלם? זוהי שאלה טובה. קודם אני מצייר את הציור עצמו, ואחרי שאני מחפש בעצמי מה יהיה הנעלם, אני מטמין אותו במקום שאני יכול לעזר בו. אתמול בגיל 87 הלך לעולמו ג'קי, ועד יומו האחרון המשיך לאייר כמו בכל שבוע את הציור השבועי לילד, במוסף 7 ימים של ידיעות אחרונות. אבל לא רק ילדים חיפשו את הנעלם של ג'קי. באה אל האישה, אני חושב, עברה את ה-90, 95. יש לי בקשה אליך, אתה קורא לציור, הציור לילד, אולי תקרא לזה הציור השבועי. אני אמרתי לה, תראי גברתי, האמת שאני כותב הציור לילד, אבל כל אחד מאיתנו הוא ילד. מדובר בעבדה די גדולה. מעט מאוד אנשים מהסוג הזה קיימים שמצליחים עם איזשהו קריקטורה, רעיון נחמד, לגעת בכל כך הרבה אנשים. לפני 8 חודשים הוא חיפש את האיור הראשון שלו בארכיון ידיעות אחרונות, שם עבד משנת 1957. ג'קי, הנה אתה. הרביעי לראשון 63. זה היה לרגל אירוע מיוחד שנערך לו לציון 60 שנה למדור העיתונות הכי ותיק בארץ. אני מכין ציור לקראת יום כיפור. אבא יוצא לתקוע בשופר והבן שלו יחד איתו, אבל הבן איכשהו נעלם. הילדים עזרו לגלות איכן הבן נמצא. דורות שלמים גדלו על הציור, שלחו את הפתרונות, ורק התפללו שמישהו ישים יד על המעטפה שלהם כדי לזכות בפרס. ג'קי זה תמיד רצה לרצות את כולם, להשתדל ימי הולדת של הסבתא, האמא מבקשת מהחייל שסיים קורס, אחיות מבקשות לילדים שמצבה מאוד לא קל, שג'קי יצייר להם ציור, הוא תמיד עוזב את הכל ודבר שם יצייר לילדים, יש רגישות מאוד מאוד מיוחדת לילדים. הקשר בין הקוראים לג'קי היה חם. רבים שלחו לו הצעות לאיורים שהתבססו על סיפוריהם האישיים, והוא תמיד היה קשוב לבקשות. אלפים מהם הופיעו בציור השבועי לילד. בחור פנה אליי ואומר לי, תראה, יש לי חבר, יש לו חברה בת 26, מגיל 6 היא עושה את הציור לילד. כל יום שישי, דבר ראשון, היא רק עליו מסתכלת. אז הוא רוצה להציע לה הצעת נישואין. אודליה היקרה, אנה ינסי לי הצעה לחתונה. לדעתי, הצעת נישואים שלי היא הצעה הכי יפה שיש. אין יותר מקורית ממנה. זאת הייתה החידה המאוירת האהובה ביותר על יותר מ4 דורות של קוראים. לג'קי היו עוד שלל רעיונות להעלות על דפי העיתון.